ברוכים הבאים לסדרת הסרטונים של הליגה נגד השמצה. חושפים את תופעת האנטישמיות, שנועדו להסביר ולהפריך את המיתוסים האנטישמיים הנפוצים ביותר. אף שהיהודים מהווים 0.2% מאוכלוסיית העולם, קיימת תפיסה אנטישמית מוטעית, על פיה הם שולטים בבנקים, במדיה, בממשלות ובמוסדות אחרים בעולם, כדי לקדם את האג'נדה שלהם. תפיסה זו משמשת כנשק נגד היהודים זה מאות שנים. בראשית המאה ה-20 הפיצה משטרת הצאר ברוסיה דיווח כוזב אודות פגישה סודית של מנהיגים יהודים שנקראה הפרוטוקולים של זקני ציון, שבה דנו בתוכניות להשתלטות על העולם. גם כיום מפיצים אנשי ציבור תיאוריות קונספירציה על גוף יהודי סודי הפועל מאחורי הקלעים על מנת להשפיע על אירועים עולמיים. בפוסט בפייסבוק שנמחק לאחרונה, מרג'ורי טיילר גרין שואלת האם השריפה הקטלנית של 2018 בקליפורניה נגרמה על ידי קרני לייזר מהחלל החיצון. הלייזר לטענתה נקשר בשמה של משפחת רוטשילד, משפחת בנקאים יהודית אירופאית שהיוותה מטרה לכמה מהספרים והפרסומים האנטישמיים הלא מתוחכמים, המסוכנים והעתיקים ביותר. לייזר חללי יהודי. היהודים השטניים הם שולטים בכל ובכולם. זה לא שהיהודים הם רעים, הם פשוט ראשי המאפיה היהודית בארצות הברית. הם מנהלים את אובר, את שירותי הבריאות, הם מתכננים לעבוד עליכם ולפגוע בכם. למרבה ההפתעה, מיתוס זה מחזיק מעמד. מדוע זה מפתיע? האירוניה הגדולה של המיתוס על כוחם של היהודים הוא שבמציאות היהודים, כמו קבוצות אתניות רבות אחרות, לא פועלים יחד לקידום סדר יום יחידי. היהודים מאוד מגוונים. הם באים מארצות ומרקעים רבים, ומה שאירוני בקביעה זו הוא שלמעשה תמיד היה להם מעט מאוד כוח, וזה גרם לכך שכמעט לא הייתה להם שליטה על גורלם. במהלך ההיסטוריה היו היהודים שעירים לעזאזל, נדחקו אל השוליים וסבלו מאפליה ומרדיפות. האינקוויזיציה בימי הביניים, הפוגרומים במאה ה-19, הפרהוד, פרעות נגד יהודי בגדד והשואה במאה ה-20 יכולים לשמש תזכורת לחוסר האונים של היהודים במהלך ההיסטוריה. יהודים אינם מהווים מקשה אחת. הם לא פועלים יחד כדי לקדם סדר יום מסוים ואחיד. האינטרסים שלהם מגוונים, בדיוק כמו הזהויות השונות שלהם.